קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, אשר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יניב קטן! אהלן חברים, צהריים טובים, אהלן בן פורט, מה נשמע? הלו, הלו. מה קורה? מה עם אבינאי, חזר? וואלה, חזר, היה מקסים, היה טוב. תגיד, אני חייב לשאול אותך שאלה, אכלת שניצל בווינה? כן. כן? איך? של אמא שלי יותר טעים. באמת? היה טוב, היה טוב, היה נחמד, היה כיף, אתה יודע. שלום תבירה לכמה ימים. כן. תגיד, איזה שבת עברה לחיפאיות, פשוט מדהים. פועל חיפה ניצחה 4-2, מכבי חיפה 2-0 בטרנר. בכדורגל יפה, שתי החיפאיות, ניצחונות מרשימים, ניצחונות שהגיעו לנו. אני הגעתי אחר הצהריים, הייתי צריך לעשות טור על המשחק, ותוך כדי המשחק אני מדבר עם איציק אהרונוביץ', כמו שאני מדבר איתו 20 פעם ביום. אנחנו מדברים על המשחק, ובוא נהניתי. אתה יושב, אתה נהנה לראות, זה כיף. אתה יודע, אתה רואה מכבי חיפה פתאום עם אווירה חדשה, שונה, קרמה אחרת. וגולים חוגגים כולם, אגב תכף נדבר. מה זאת אומרת חוגים כולם? איך אתמול אחרי הגול של נטע ראית את כל הצעירים איך הם רצו לעבר שלו, כולם קפצו עליו, זה היה כיף לראות את זה, אפילו שזה דברים שנראים טריוויאליים ושצריכים לקרות. אתה יודע, תגיד, איך רביעי חמישי איך היה פה? בסדר גמור, דורון וליאב החליפו אותך כמו שצריך. אתה היית מחוץ לאולפן? הייתי מחוץ לאולפן. נתת להם את הבמה ואיך היה? בלעדיך אני לא מדבר. מה אתה אומר? גם לתקשורת אני אומר. איך היה דור? איך נחמני? בסדר גמור, חברים טובים כולם. טוב חברים, בואו נתחיל, בואו נגיד צהריים טוב. רק שנייה, לפני שאני פונה אליהם, אני שכחתי, אבירה מויאל יקירנו. אהלן, אהלן. הפתיע אותי ואמר לי שאתמול הוא היה ביציע בטרנר, איך היה? היה תענוג. מה זה, נסעת לא מטעם עבודה כזה לראות את המשחק? לא, קניתי כרטיס, הזמנתי כרטיס במהלך השבוע. אתה צרוד כמו אהרונוביץ'. כן, כן. איך היה, תגיד? תשמע, השארנו שם את הגרון, ויצאנו הכי מבסוטים בעולם, אתה יודע, פתאום, אתה יודע, נסיעה כזו של 6 ומשהו שעות, אפילו יותר, 8 שעות לצאת מהבית, לצאת ב-4 בבוקר מהבית, לחזור ב-4 בצהריים, ולהגיע ב-1 בלילה הביתה, ואתה חוזר הכי מבסוט בעולם, ו... תגיד, אבל תשתף אותי, אתה יודע, אני לא ישבתי ביציאה, אני ישבתי בבית, משהו בתחושה שלי... עזוב את העניין המקצועי, שבאווירה, כאילו, יש פתאום אווירה אחרת, הרגשה אחרת. יש. אתה רואה את החבר'ה הצעירים באים ומנצחים, ונטע עושה גול כזה. יש פתאום הרגשה שבכל משחק אתה באמת, אתה יכול לעשות משהו, אתה יכול להוציא משהו מהמשחק הזה. אגב, משהו שלא הרגשנו הרבה זמן. נכון. נכון, זה משהו שלא הרגשנו אותו המון זמן, ופתאום, אתה יודע, אחרי הגול השני במיוחד, אתה יודע, הטירוף הזה, כשכולם כבר באים, השופט אפילו לא חושב לחדש את המשחק, אתה רואה את שחקני באר שבע חוזרים, וכל השחקנים כבר חוגגים איתנו, ומבינים שאין טעם להמשיך בכלל, וזה היה טירוף, אתה יודע, וחגיגות ספונטניות. איזה צרוד הוא. הלך לו הכל. תשמע, השתנתה הקרמה, דברים שלא הלכו לנו לפני, לא הלכו לנו, לא הלכו לקבוצה לפני חודשיים, הכל התחיל להתחבר, רק לא נשכח שאנחנו 17 נקודות ממקום ראשון, רק לצנן טיפ-טיפה את ה... 17 נקודות ממקום ראשון. כן. בואו נעבור למורחים שלנו, צהריים טובים לדורון בן דורואן וחבר הפאנל, אלן דורון. אלן, צהריים מצוינים, אני ברוך בואכה. דורון, זה היה קצר, עוד לא הספקתי איזה להגיע, כבר חזרתי חזרה. תגיד, דורון... אני מניח שאלך כיף, כן. בואו נגיד צהריים טובים לאיציק אהרונוביץ', פרשן הפאנל, אלן איציק. איציק, אתה איתנו? אלו, כן. איציק, אתמול בפתיח, סיפרתי פה למאזינים שבא... אני לך משהו בפתיח. אתה יודע, יניב, אני שכחתי מהשידור היום, אני יושב אוכל צהריים בחלל דאווי, אני חותך את האוף עם הסכין, הוא חם, עכשיו 5 דקות אין לי קו, על הקו כפרה שלי, ובית החוף התקרר לי. אבל לא חשוב, בשבילך, אני מוכן להפסיד גם צהריים. איציק, אני מחר מזמין אותך ל-10 עופות. סבבה, אבל רק אצלך את הדאווי, כי אני אוהב את האוף שלו. אין בעיה, איציק, האוף עליי. אז בואו נעשה את זה במהירות. הוא חכם הייתי כזה. מה זאת אומרת, חכם? הוא לקח ארוחה. מצא ארוחה. אני עד לזה. אני עד לזה שאיציק אהרונוביץ' אי אפשר להזמין. אין לארץ' כמו איציק אהרונוביץ'. איציק, בוא נדבר קצת כדורגל. מכבי חיפה אתמול... בוא נדבר קצת כדורגל. מכבי חיפה אתמול רשמה ניצחון סופר מרשים. ואני ואתה, אני שיתפתי גם את המאזינים, דיברנו במהלך המשחק. יש כל כך הרבה דברים שמרקו שינה, אנחנו רואים קבוצה אחרת. מרקו בא עם כל הצניעות שלו, עם כל השקט הנפשי שלו, וכל החוכמה, ומכבי חיפה השתנתה ב-180 מעלות, איציק. ואתה מרגיש את השקט בדשא, אתה מרגיש את הצניעות בדשא, ואתה מרגיש את הרצינות בדשא. זאת אומרת, השחקנים זה בבואה של מרקו בלבול באישיות שלו, זה פשוט לא יאמן.
אבל עזוב, אתה רואה באמת, יניב, בכל משחק אתה רואה התקדמות, אתה רואה פרמטר כזה או אחר, שמתקדם במכבי חיפה, אתה באמת רואה קבוצה שמאומנת ומתורגלת, שיודעת מה היא עושה מעצמה, באמת, הם עושים את זה בצורה נהדרת. עכשיו, תסתכל את הלחץ בשטח היריב בעומק, תראה את הלחץ הלוגו, ואני, אתה יודע, באמת קראתי את הטור שלך, ואני, סליחה שאני, אתה יודע, גם מצטט את הטור שלך בוואן, אני אומר לך, איך שהם תחילו את זה באימונים, ככה הם עשו את זה במשחק, הם עשו את זה בצורה נהדרת, הם הכניסו אותו, את הוגו למלכודת, הם חסמו אותו משלושה כיוונים, הוא השחקן שאמור להרגל להם את המשחק ולהוציא את, את ההתקפות המסודרות, ולא היה בבאר שבע כלום, ולא הייתה להם מרע אלא לשחק רק ארוך, וכשאתה משחק ארוך יש לך את רז'נן עם משחק גובה מדהים, יש לך את חש עם משחק גובה נהדר, וגם אופרי הרד לא חסר לו, גם יש לו שיעה מעולה באוויר, לוקח כל כדור בראש, ברגל, מה שאתה עושה. זאת אומרת, לחץ בשטח היריב כזה לא ראינו שנים. עכשיו, זה לא לחץ סתם, זה לחץ שאני קורא לו אקורדיון, שצריך, הם נסגרים וצריך, הם נפתחים. תסתכל על הסגנון, על השיטה, תראה את הגמישות הטקטית, גם בהגנה וגם בהתקפה. כשהם צריכים להתקיף, אז שני הווינגרים, גם אבוקה וגם רז מאיר, מתקפים כאילו הם חלוצים אותו, לכל דבר, מגיעים למצבים בועטים לקורות. כשהם צריכים להיות מגינים לכל דבר, הם באים ומחפים גם על חבשי וגם על אופרי הרז. זאת אומרת, הם עושים את זה נהדר. ותראה את ההתקדמות בקישור. למכבי חיפה, עד שמרקו הגיע, לא היה קישור בכלל. זה היה סתם קישור. ולאט לאט, גם הקישור הזה מתקדם. למרות שמנג'ק, אכזבה גדולה מבחינתי. מנג'ק באמת לא מספיק טוב, איציק. הוא גם לא במיקום שלו, מבחינה מקצועית, הוא לא רץ נכון, הוא עושה את הדברים לא טוב. אני במיקום שלו, גם בנבחר קמרון, גם בספרטה ברק, איפה שהוא שיחק, הוא שיחק את הקשר האחורי האחרון, אבל יש לו בעיה. הוא לא משנה את הקצב של המשחק, הוא בורח יותר מדי שמאלה. הוא משאיר את נטע לוי לבד במרכז השדה, אבל לפני שנמשיך עם העניין המקצועי שהוא סופר חשוב, דורון, אני חייב לשמוע, אני ראיתי את השחקנים חוגגים, ראיתי את השמחה ובצדק ומגיע להם, וזה כל כך יפה לראות. ספר קצת על התחושות בקבוצה, במועדון, למה שקורה בפנים. אין ספק שבהחלט אושר גדול, ואני חושב שבאמת הגיע הזמן שמכבי חיפה בהחלט יחגגו, ואין סיבה שלא. ראיתי את כל הציניקנים שאומרים, מה, חוגגים, כאילו מה, לא. זהו, עזוב את הציניקנים שישארו בצד, עזוב אותך. צריך לדעת לשמוח, דורון. יש סיבה גם לרגוג. אנחנו רואים מכבי חיפה תוספת, מכבי חיפה בצלמו של מרקו בלבול, מכבי חיפה בצלמו של המועדון שכולנו חיכינו לו כל כך הרבה זמן לראות קבוצה תוקפת, לא מסתגרת, משחקת כדורגל, הולכת לטרנר ובום נוטט בראש, הולכת לאצטדיונים ונוטט בראש. נכון, שעוד אפשר. אני רוצה להזכיר לך משהו, דורון. אתה זוכר איך מכבי חיפה יצא לבאר שבע כשהיה מולינסטיין? עם הזנב בין הרגליים פחדו לעבור את החצי. אני לא אשכח את הביזיון הזה. ואתמול מכבי חיפה בא לתקוף את באר שבע, להסתכל עליו. כן, אבל איציק, אתה יודע מה אני אוהב אצל מרקו, שהוא אומר בצורה חד משמעית, מכבי חיפה מגיע לכל מגרש בארץ לנצח. וככה צריך לדבר. והוא לא מתרברב. אתה יודע, היו פה שידורים שלמים, איציק, שאני ישבתי ואמרתי, לא יכול להיות שמכבי חיפה מגיעה למגרשים ולא בגישה הזאת. ומרקו, מה שאני אהבתי, שלקח את מה שקיים, לקח את הסגל שלו, שלא מעט אנשים פקפקו, ואמרתי שאפשר להוציא ממנו יותר, והוא בא כמו גבר, והוא מוציא מהם יותר. אתה יודע מה שצריך. רגע, שנייה, אני חייב להגיד לכם משהו. כן. תסתכלו מה היה, השנה ושנה שעברה ובשנתיים ושלוש האחרונות. עכשיו מרקו הגיע למכבי חיפה והוא אמר, רגע, מה הוא אמר לעצמו? מה, אני אעשה אותו דבר? אני אשחק 4-3-3 עם אותם בלמים? הוא ישר שינה, איציק, ישר. הוא קודם כל שינה את השיטה. שנית, הוא הביא את אופרי הרד שלא ספרו אותו אף אחד, נתן לו את העמדה של הבלם הימני הצידי, והצלחה דירה, לקח את רוקה ביצה, שחקן גמור בצד שמאל, נתן לו לשחק בתשע. ועם התרגולים, ועם האימונים, ועם הביטחון, ועם השקט שלו, קידם לאט לאט, משחק אחרי משחק, אתם רואים כל מיני דברים שלא היו שנים במכבי חיפה, חברים, צריך להגיד את האמת, מרקו מגיע לו פה, שפו ענק, רגע, זה לא סוף הדרך, זה רק ההתחלה שלו, ברגע שהוא ייצור את התחרותיות, תן לכם סתם דוגמה, יש לך את מנג'ק, אם היה מחליף למנג'ק... למה, יכול להיות לו איציק, יכול להיות לו מחליף. יכול, כן, אני חושב שראינן, נכון? רנה יכול להיות כקשר אחורי, ושרמי גרשו, אני אכנס לשחק. בדיוק, רמי גרשו יכול לחזור אותה כי הוא בריא. השלישה הרעילה שהייתה כשהוא התחיל איתה, ומנג'ק יכול להיות בחוץ יומיים, שבועיים, לא יקרה לו כלום, שאוכל את עצמו, ושיתחרה. אני בטוח שרנה, בתפקיד הזה יכול להיות גם מצוין, כי הוא שחקן אחראי, ככה, אינטליגנטי.
ויש לו טכני בצורה בלתי רגילה. איציק, החבר'ה לא שומעים לך פה כל כך טוב, אם תוכל להתקרב לטלפון, יהיה לנו יותר נחמד. דורון, אני חייב לשאול אותך, איך בזמן כל כך קצר, באמת בזמן קצר, אתה יודע, אנחנו דיברנו לא מעט על העניין הזה שמרקו מגיע, ופתאום בתקופה כל כך קצרה, ב-180 מעלות, רואים פה הכל אחרת. אני אומר לך, אני חושב שמי שמבין כדורגל... כולם פה מופתעים, אתה יודע. לא, אני לא מופתע. אני אומר לך, אמיתי, אני לא מופתע. אני רוצה לומר לך שמי שמבין כדורגל ויודע כדורגל והוא מאמן כדורגל, יעשה את מה שמרקו עשה. מי שחכם... אתה יודע למה אני כל כך שמח שזה קורה? אני אגיד לך להגיד מה שאתה חושב, כי כל כך הרבה פעמים צעקנו בפריגה, באפטר, גם בשידורים, זה סגל שאפשר וצריך להוציא ממנו יותר. והנה הוא עושה את זה. לגמרי, ואני לא רוצה להגיד אני ואני, אבל אתה יודע, אם אני כאחד שבא וזורק משהו ואומר, ואני לא פרשן פוליטי ששחקן עבר, ואומר על אופרי הרד, ברגע שאופרי הרד יהיה במגרש, יהיה בהרכב של מכבי חיפה, זה תהליך ההבראה החל, וזה אמרנו, ודולב גם ישמע את זה, זאת אומרת, לא צריך להיות גאון כדי להבין שאם אתה עושה מהלכים נכונים, ואני לא מדבר כרגע על טקטיקה שאיציק מדבר עליה, הוא צודק פה בכל מילה, הוא גאון כדורגל בלבול. דורון. אבל אני מדבר על מהלכים נכונים, תשים את השחקנים הנכונים, תעברי את הקבוצה. אני מסכים איתך. מסכים איתך לחלוטין, מסכים איתך לחלוטין. מכבי חיפה צירפה היום עוזר מאמן חדש, לואיס בואמורטה. מתי הוא מגיע? שחקן עבר, מאמן פורטוגלי בן 41, עם עבר עשיר בפרמייר ליג, שיחק תחת גרנד ובלבול בווסטהאם. אתה יודע, 28 הופעות נבחרת פורטוגל. מרקו חושב גם מרחבי. מרקו בהחלט כבר מתחיל... איציק, זה חלק מהתוכנית העתידית? רגע, דורון, תרגיע, דורון. אני מכיר את בואמורטה. רגע, אני מכיר את בואמורטה. תאמין לי קצת יותר טוב ממך, מכיוון שהוא שחק אצלה... רגע, תן לי לדבר עד הסוף. רגע, מכיוון שהוא שחק אצל אברהם גרנד בווסטהאם, ואני הייתי מדבר כל יום עם אברהם, ואני הייתי רב עם אברהם לא לתת לו לפתוח בהרכב. תאמין לי, ברמה כזה. גם היום דיברתי עם אברהם גרנד, ואמר שהוא היה אברהם, התחלת לעבוד, הוא התחיל לצחוק. תאמין לי... רגע, אבל עזוב לצחוק, אברהם התחיל לעבוד, איציק, הוא פה שנה הבאה. אני אמרתי, אברהם, התחלת לעבוד, כל הכבוד לך. רגע, איציק, אז זה בילוי של אברהם גרנד לשנה הבאה כבר? אני, אם אתה שואל אותי, פרק חילן. זאת אומרת, אברהם גרנד כבר מתחיל לבנות את הכברת סביבו לעונה הבאה. אני מוחש בגדרה, ומכבי חיפה הולך למהלך גדול, כמו שפרסמתי בפליימקר, עלי גוטמן שעבר, שהוא הולך להיות מנהל המקצועי של מחלקת הנוער, ושהוא היה במיינדס 05, עשה השתלמות של שבוע שעה בגרמניה, על מחלקת הנוער. איציק, אלה שינויים גדולים, כי אם אברהם גרנד בא להיות מנהל מקצועי ובונה סביבו כזו כוורת מרשימה, מכבי חיפה משנה את פניה לטובה. זה גם אף זר לא יהיה פה, תאמין לי שאף זר לא יישאר, אני אומר לך. אף זר לא יהיה פה. דורון, כן דורון. הלוואי, ובאמת התוכנית הזאת נראית גרנד פה, ואז אני אומר, מכבי חיפה יכולה לבנות. מה זה הלוואי? זה הדברים האלה, תודה, עבר כבר מאחורי הקלעים, בונה את הכוורת שלו ממה שאני מבין. הלוואי, אני חושב שזה חלום רטוב של כל אוהד חיפאי, לראות את אברהם גרנד כמנהל מקצועי, ולראות את מרקו בלבול כמאמן עם כל הצוות הקיים. מה עם אלי גוטמן, דורון? אפשר, אלי גוטמן נפגש אכן עם יעקב שחר, זה איציק באמת פרסם בזמנו על הקטע שהוא אמור, אבל לא פרסם על הפגישה ועל המצגת שהוא הציג לשחר, והייתה אכן פגישה. נכון לעכשיו, זה היה אגב לפני שבועיים וחצי משהו כזה הפגישה, נכון לעכשיו מכבי חיפה עדיין לא השיבה תשובה לאלי גוטמן, והלוואי וזה יקרה, כי אני חושב שגם מחלקת הנוער, עם שיתוף פעולה נכון של כל הממונים, יכולה להרים ולהגביע את התרבותה, היה לך לא מעט ביקורת במשך שנים. עד היום יש לי ביקורת על המחלקת נוער, צריך לעקור שם את הדברים מהשורש, אני לא מתבייש להגיד את זה. יפה, והגיע הזמן לעשות את זה. אתה יודע, אני שומע את כל אלה שאומרים, מה, גוטמן עכשיו יחזור, הוא אמר שהוא פורש, חבר'ה, גוטמן אמר שהוא פורש מאימון. דורון, אתה יודע כמה נמאס לי לשמוע מכל אלה שמבלבלים סתם, עזוב, צריך לעשות שינויים, צריך להביא אנשים בעל שיעור קומה, ואלי גוטמן יכול לעשות פלאים שם. עובדה שעובדים, עובדה שעושים. ברור, עובדים ועושים, נכון, ככה צריך. ככל שמרקו יצליח, יהיה לו גם כוח יותר לעשות וכוח יותר מנדטים לשנות. אני מאוד מקווה שמרקו ימשיך בדרך שלו. כן. בוא נדבר על בואמורטה רגע. כן, איציק, כן. בואמורטה זה היה... איציק, משפט לפני שאנחנו עוברים להפועל חיפה. צריך גם לדבר על הפועל חיפה כמובן. הוא היה שחקן אפור בווסטה, מושחק מגן שמאלי וחצי בלם כזה. והייתי שואל את אברהם, אברהם הוא לא טכני כל כך, איך אתה נותן לו לשחק? ופה הוא אמר לי, איציק, זה איש חדר הלבשה, עושה דברים גדולים בחדר הלבשה. זאת אומרת, זה מאמן שמגבש, זה מאמן מוטיבטור, זה מאמן שמביא להרבה כדורגל, והיה שחקן גדול, והוא בא לפול להכניס שמחה לתוך המועדון הזה, והוא יעבוד עם שחקנים באופן אישי וגם באופן קבוצתי, ומרקו מכיר אותו טוב, כי מרקו גם היה בווסטהאם, הוא הייתה קליקה, ואני מאוד מקווה שגם יגיע מייקל אמנלו להיות פה הסקאוט הראשי, כשאברהם יבוא, זה חלום רטום שלי באמת,
איציק, אתה יודע, אתה נותן פה סקופים גדולים, אברהם גרנט מנהל מקצועי, מה כנראה מנה לו סקאוט, פתאום מגיע עוד עוזר מאמן. אני מכיר את הקליקה, איך זה עובד, אתה מבין, וגם ג'ובאני רוסו יהיה בתמונה, שהוא יהיה האיש שיעבוד מול הזרים כאן, הוא יעבוד כי כמו שהיה, אני לא זוכר, לולו ירוס, זכרונו לברכה, שעבד פה עם הזרים, היה... זאת אומרת, ג'ובאני רוסו יהיה האיש שיהיה אחראי פה לזרים על ההתאקלמות שלהם? כן, אני חושב שגם אני לא רוצה לדבר, אני לא יודע מה יהיה עם רפי אוטו, אם רפי רוצה להמשיך בכלל, האם הוא יהיה פה בעונה הבאה, ירצה להיות פה, לפי דעתי רפי בעצמו, לא כל כך יצא להיות כאן. רפי לא רוצה להיות? למה, איציק? אני לא, אני יש לי הרגשה כזו, אז אתה יודע, אלה דברים שזה רק רפי... דורון, במשפט על הדברים של איזי, דורון, אנחנו לא שומעים אותך טוב, אתה יכול לסדר קצת הסיפור הזה? עכשיו בסדר? כן, עכשיו יותר טוב. אוקיי, אני אומר, איציק אומר את זה, אני מניח על דעת עצמו ועל דעת דברים שאולי הוא יודע מאחורי הקלעים, וזה בסדר, ימים יגידו, מבחן התוצאה יגיד, והלוואי, הלוואי שכל מה שאיציק אומר... אתה לא מכיר את הדברים האלה? בתכנין, בתכנין. אני לא מכיר, אני מכבד, אבל אמרתי, את איציק מכבד את כל מי שמביא מידע, וצריך לחכות ולראות. אני אומר שאם אכן זה יקרה, זה יהיה דבר גדול, ואנחנו נברך על כך, ואני חושב שאז מכבי חיפה מגיע, אני גם מסתפק למה... חברים, חברים, החבר'ה פה כבר כועסים עליי. דורון, הפועל חיפה, אתמול עשתה ניצחון סופר מרשים וחשוב. ספר לי קצת, איך היה אתמול? כן, הייתי קודם כל במשחק ומאוד נהנית לראות את הפועל חיפה. אני חושב שהפועל חיפה מבחינה התקפית צריכה נהדר, נכון שבהגנה היא צריכה לעשות שינויים, צריך לזכור שגילי ורמוט חלה בשפעת ולכן גם לא היה בסגל. הלך המאמן עם באמת הרכב התקפי, כולל נזמיר, כולל כמובן מתן חוזז, שכבש גם שער. ראינו שם כמובן את הג'ובס, גם כבש שער. הפועל חיפה, בהחלט, אני לא, כרגע לא מתייחס ליריבה, שהיא באמת יריבה חלשה, בכשל עצמה. זה לא משנה, צריך לדעת לנצח גם משחקים כאלה, דורון. ובא הפועל חיפה, אחרי שלוש תוצאות תיקו, לקחה ניצחון חשוב, היא במקום השישי, עם פוטנציאל, אני אומר לך, פוטנציאל גדול. לקחו החלטה גדולה, ששמו את שטקוס, כי היו כאלה שלא הסכימו איתי, ששטקוס היה בשפל, ואני חושב שרן קדוש... אני גם לא מסכים איתך לעניין הזה. איציק, אתה יודע, אנחנו השקשנו קצת בבוקר בקפה על הפועל חיפה, חצי ראשון פחות אהבת אותו. תקשיב, אני קודם כל בוא נתחיל עם מה שאני כן אוהב. אני אוהב את סופר מימר. יש כאלה שהחליקו אליי, יש פרשנים שהחליקו אליי, אבל מאמן שהגיע לפה בשום מקום ועשה 63% הצלחה, זה דבר מדהים. עכשיו בוא תחשוב מתי הוא הגיע. הוא הגיע שקלינגר ברח מכאן, שקלינגר לא ימין באף אחד, שקלינגר לא ימין שאפשר להפוך... הוא לקח קבוצה שבורה, איציק. שקלינגר, רגע, תן לי לדבר, שקלינגר לא ימין שאפשר להפקיע פה. יכולה לצאת. בא לפה בן אדם הזה, משום מקום, תקע איזה 25 גולים, הביא עד נקודות, יש לו שני הפסדים, מכבי תל אביב ובני יהודה, מקום ראשון ומקום שני בליגה, שזה סביר ביותר. אז באים ואומרים, הוא לא הכין, הוא הפסיד נגד עכו, יאללה, תפסיקו כבר, תנו לו את הקרדיט, זה גם מאמן שלך בעל הכלים, שאין לו פה תקשורת, מגיע לו קרדיט, לא תנו לו את זה. איציק, אני מסכים איתך לחלוטין בכל מילה שאמרת על שרון מימר. אני לגמרי רואה את הדברים בדיוק כמוך, אבל איציק, אני חייב לשמוע את דעתך לפני שאני אפנה לדורון לעוד כמה דברים חשובים. מה אתה אומר על שטקוס הזה שהוא בחוץ, איציק? אני שמח מהרגע הזה, כי ככה צריך להיות. עזבת את המועדון, הראש שלך בבית"ר ירושלים, הראש שלך לא בהפועל חיפה, אני לא מאמין... איציק, אבל אני חייב לשאול אותך רגע, בוא נפתח רגע את הראש. הרי באירופה שחקנים עוברים לא מעט פעמים בינואר והם שרים בקבוצות שלהם עד סוף העונה, אז למה אצלנו זה מתקבל בדבר כזה? אני אגיד לך למה, כי אתה צריך לחשוב על העונה הבאה, יניב. על העונה הבאה... למה, רן קודם שנה הבאה זה השוער של הפועל חיפה? יניב, יש להם מחליף מצוין. יש להם שוער מחליף מצוין. שוער שהכיב לי בלב חזק, שבגללו הייתי חצי שנה חולה. לא רק אתה היית חצי שנה חולה, אנחנו עשינו אותו גדול, קיבלנו לו על הרגליים, אבל זה כבר סיפור אחר. אבל איציק, אני חייב לשאול אותך שאלה, דורון, הוא השוער שלהם בעונה הבאה שהם בונים עליו, ואיתו הם הולכים שנה הבאה? ראשית, אם הטרד מול ביתר יצא, ואיתמר ניצן, כמו אלקסיס, קוראים לחלוץ שלהם? מי? ורן? צריך להגיע. סילבסטר. אם הטרד הזה יצא לפועל, אנחנו נראה את שט קוספק כבר בביתר בינואר, ואז איתמר ניצן, כן, וקאדו שיתמודדו. מה עם מקסים דורון? מה? מקסים פלצ'נקו? להערכתי, ואני אומר את זה להערכתי בלבד, מקסים פלצ'נקו, מכבי חיפה תלך על המהלך הזה. מחר תספר מחר לקרנקה. שנייה, אני אומר עוד פעם, להערכתי בלבד, איציק, תלך על המהלך הזה, אין סיבה לא ללכת על המהלך הזה, היא גם לא חייבת אישור של הפועל חיפה, צריך לזכור, היא צריכה רק להפקיד את הצ'ק. אגב, יואב כץ אמר אצלנו פה בשידור שהוא עשה טעות, שהוא נתן סכום כזה נמוך. טעות משלמים אבל. אין ספק. איציק, מה אתה אומר? לאן זה הולך? אני אומר שמחר, יום שני, יהיה לכאן או לכאן. אני, מכבי חיפה שואלים אותי והם מקשיבים לי, חייבים לקחת אותו, ולא בשתי ידיים, בשבע ידיים. מסכים איתך. אני אקח אותו, זה שחקן צעיר, ומכבי חיפה אין שחקנים במספרים כמו שלא יש. אחד, והוא בן 22 בסך הכל,
ויש לו פוטנציאל ענק. אז אני חייב להגיד עוד משהו למימר. זה שמימר מחזיר את הפסוגלו, את היווני, נותן לו קרדיט ומתחיל להכניס לו לעניינים, זה גם מהלך נהדר שלו. שאם הוא לא יעסוק בינואר, אני מקווה מאוד... חבר'ה, אני רוצה... איציק, אני חייב עוד משפט. אני חייב עוד משפט על מתן חוזז. אתמול בערב קיבלנו את הרושם שהוא חוסק בכל קבוצה בליגה שלנו. בכל קבוצה בארץ, גם אם אני חייבה. דורון, הוא שחקן. כן, אני מאוד אהבתי, אני מאוד אוהב את העובדה שהוא באמת, הוא קודם כל בא מבית היותר של מכבי תל אביב, רואים שבחצי שנה האחרונה עבדו איתו, הוא יודע יופי את העבודה. אתה יודע איך אני רואה שחקן שיודע איך שהוא מקבל כדור מצד ימין, ישר מקביע, לא מתמעמה, לא מחכה. אתה רואה דברים של כדורגלן אמיתי, ביתה חופשית, אדירה. חבר'ה, זה באמת נכון שמכבי הפועל חיפה משביחה שחקנים למכבי תל אביב, היא עשתה את זה עם... בסדר, אבל היא גם מרוויחה בפרק זמן שהם נמצאים פה. אמרת דבר גדול, היא מרוויחה גם, אז למה לא שחקן אחד? זה בסדר גמור שזה... הם יהיו בפלייאוף העליון, אתה לא מבין? הם יהיו, הם יהיו, איציק, הם יהיו. אם הוא יביא, אם הוא יבוא... חברים. חברים יקרים, אתם יודעים, דני נישניס נתן לי פה רק שעה, אנחנו צריכים להספיק עוד גם כל כך הרבה אוהדים. איציק, לך לאכול את העוף, תודה רבה, איציק. דורון בן דור, תודה. תודה לך, ביי יניב, ביי. שמע, זה היה סוער. סוער, ובאתי להגיד, התחילו לעבוד. הופעת בכורה שלי באולפן החדש. כן. אתה יודע, זה קצת שונה לי, השם הזה, מה שקורה פה. בסדר, אבירם, הולך טוב בינתיים. כן? בינתיים הולך טוב, כן. אבל איך עד עכשיו? אנחנו עם הרגע המקסים, אתה יכול לעשות לו? כן. אז היום אנחנו רוצים לפנק אתכם בארוחה זוגית במסעדת מקסים בחיפה. כל מה שעליכם לעשות זה לשלוח לנו וואטסאפ למספר 0526-250-250 ולספר לנו מה היה הרגע המקסים באחד המשחקים אתמול. אחד או אחת מכם עסקו בארוחה זוגית במסעדת מקסים המוכרת ואהובה בחיפה. רק נגיד שבמסעדת מקסים משיקים תפריט חדש מזרחי וים תיכוני טעים במיוחד. פרסומות וחוזרים. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. התוכנית משודרת בחסות מהיום ההמבורגר של בלק מגיע אליכם עד הבית. שירות משלוחים חדש של בלק. להזמנות חייגו כוכבית 3538. בלק, אל תתאפק. בחסות אוטריבין, להקלה על גודש באף. יש לעיין בעלון הצרכן לפני השימוש. שלום, כאן אמילי מתיוסי. דוח העוני האחרון חושף החמרה במצב הקשישים בישראל. עשרות אלפי קשישים נאלצים לבחור בין אוכל, תרופות וחימום. החורף הזה, אנחנו כאן בשבילם. אם יש לכם תנור, סמיכה, ביגוד חם או כל דבר שיכול לעזור, הביאו אותם לעמותת יד עזר לחבר, ברחוב בן יהודה 17 חיפה. לפרטים נוספים חייגו, כוכבית 8602, וביחד נעשה להם חורף חם. שני זוגות מולטיפוקל שבמבצע ב-1,200 שקלים, בעשרת השלומים ללא ריבית, אופטיקה אלפרין. אל תצאי נעל, יריד הנעליים הגדול בסינמול, קוקה, רנואר, סקופ, 24/7 ועוד, עד 99 שקלים, רק השבוע ורק בסינמול לב המפרץ, כפוף לתקנון. בחיפה מרגישים שינוי באוויר. התוכנית הלאומית לצמצום זיהום האוויר מכלי רכב בחיפה עוברת לשלב האכיפה. מינואר 2019, רכב דיזל מזהם יוכל להיכנס לחיפה רק אם מותקן בו מסנן, והעוברים על חוק העזר צפויים לכנס. לבדיקה עם רכבכם מזהם, חפשו בגוגל אוויר נקי בחיפה. מוגש מטעם המשרד להגנת הסביבה ועיריית חיפה. ניקוי מדפים מטורף, הכל חייב להימחר עד הפריט האחרון ועד גמר המלאי. זה קורה ביום אחד בלבד, רק היום, ורק ברשת מחסני חשמל. המחם נמוך מדי במחסני חשמל. שני זוגות מולטיפוקל שבמבצע ב-1,200 שקלים, בעשרת השלומים ללא ריבית, אופטיקה אלפרין. לרגל ספירת המלאי השנתית במשביר ולשבוע בלבד, הכל בו שבמבצע ב-50-70% הנחה למועדון. מותגים חול, המחיר משביר, כפוף לתנאי המבצע. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 25. חוגגים שנה חדשה באוטו סנטר. הנחה של עד 25,000 שקלים על מגוון ענקי של רכבים. אוטו סנטר, כוכבית 2332, כפוף לתנאי המבצע.
דלתות במחירים מיוחדים? עכשיו ברב בריח, דלתות כניסה ודלתות פנים במבצע. דלתות בבית, בטוח רב בריח. כפוף לתקנון. עמיתי מועדון חבר, דגמי מיצובישי 2019 בהטבות ייחודיות השמורות רק לכם. ימים אחרונים למבצע, פרטים במיצובישי, כוכבית 3151, או באתר מועדון חבר. זה הכל בשבילך, זה הכל. התוכנית משודרת בחסות. מהיום ההמבורגר של בלק מגיע אליכם עד הבית. שירות משלוחים חדש של בלק. להזמנות חייגו כוכבית 3538. בלק, אל תתאפק. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו חברים, שנייה אחת לפני שאנחנו עוברים לעודים שלנו, בבקשה, בן פורט. אנחנו באווירת פינוקים היום, מקודם פינקנו בארוחה, מפנקים בארוחה זוגית במקסים, עכשיו אנחנו רוצים לפנק אחד או אחת מכם ב-120 שח למימוש בבלק בורגר. מי שרוצה לזכות, בהמשך השעה נעלה אחד או אחת מכם לשידור, לחידון בנושא החם של השבוע, שהוא כמובן גביע המדינה. מי שלא יודע, אז השבוע מתקיימים משחקי שמינית הגמר של גביע המדינה, בימי שלישי, רביעי וחמישי. במידה והמאזין יענה על מספיק שאלות נכון, הוא יזכה בשובר על סך 120 שח למימוש בבלק. רוצים להשתתף? שלחו אלינו את המילה בלק בהודעה רגילה. לא וואטסאפ, הודעה רגילה, למספר 072-380-1075. יפה, טוב, תכף יהיה לנו איזה מאזין נחמד על הקו. יש לנו, תגיד. לא רע דווקא עם העניינים של הבלק. איך? חזק בבלק הזה. כן, בוא נראה. אגב, נגיד למאזינים שהשאלות של החידון היום הוא על המשחק החם של יום שלישי בין הפועל באר שבע למכבי נתניה. אז תתכוננו בהתאם. אהלן אסף, צהריים טובים. צהריים טובים, קפטן, שבוע ירוק לכולם. אהלן, שבוע ירוק, מה שלומך? אסף, מבאר שבע. כן, אסף. אני אגיד לך דבר כזה, דבר ראשון, הניצחון הזה בשבילי הוא לא סתם ניצחון. תסביר לי. כן, אני גר בבאר שבע. אכלו לך את הראש. כל השלוש שנים האלה מסתלבטים עליי ומסתלבטים, ופשוט הרגשה מדהימה. אני מרגיש כמו ילד קטן שמגיע לעבודה, אבל במרכאות כאילו לבית ספר. אתה נשמע ככה, זה כיף. זה מגיע לבית ספר, מבסוט. איזה כיף, תענוג, הגיע הזמן. לגבי המשחק, מה שאני, ככה שאני מאמין שניצחנו, רק בגלל הטירוף של השחקנים, הרעב של השחקנים, שמולם עמדו בעצם קבוצה כמו הפועל באר שבע, כביכול עם ניסיון ואליפויות בשנים האחרונות, הגיעו ילדים מ-20-21 ולא ראו אותם ממטר, ונלחמו על כל כדור, אם זה ג'ון אוגו, אם זה קאבה, אם זה כל שחקן אחר, עמדו מסודר, נתנו את הטירוף הזה על המגרש, גם כשלועדים לא היה טופים ולא היה כלום, נתנו את הטירוף הזה, וניצחו והאמינו עד עשור, ולא הגיעו עם זנב בין הרגליים. אתה יודע, אסף, אני חייב להגיד לך, אני כל כך אוהב את הדברים שאתה אומר, אני מסכים איתך, אבל מעבר לזה, גם היו כל כך הרבה דברים מקצועיים טובים. כשאתה רואה את המשחק, ואתה רואה את השינוי במשחק של מכבי חיפה, את השינוי שיטה שאנחנו כבר כל הזמן מדברים עליה, את הלחץ של מכבי חיפה שהיא יוצרת, שזה לא היה בעבר, את הלחץ על ג'ון אוגו, אתה רואה קבוצה שהגיעה מוכנה למשחק, קבוצה שיודעת מה היא רוצה מעצמה, סוף סוף אני יושב בבית, ואני אומר לך, תאמת, אני נהנה. אני נהנה לראות את נטע שרץ כמו תורה ומחלץ כדורים. אני נהנה לראות שחקנים. אני אוהב לראות את רז מאיר. תשמע, פתאום רז מאיר עושה לך פריצות על הקו, מגיע למצב של גול. פתאום מבוק אני השחקן אחר. מרקו בלבול יצליח בתקופה כל כך קצרה, כל כך קצרה לשלונת כל כך הרבה, וזו גדולה וזה דבר יפה. ווואלה, אסף, מה אני אגיד לך? הלוואי שתלך ככה כל יום ראשון לעבודה. תראה, לגבי באר שבע, אני חושב שבחר כבר הרבה זמן לא מוצא את עצמו. באר שבע בסוג של, אני לא יודע אם להגיד, התפרקות כזו, הם לא מוצאים את עצמם במקום שהם לא מכירים כל כך, אבל זה כבר הצרות שלהם. אם אנחנו במקום טוב היום, אז וואלה, בוא נהנה מהמקום הזה. אסף, תודה. המשכיות. בעזרת השם, תודה רבה לך, אסף. תודה, קפטן, ביי. תודה, תודה. מה קורה, איציק? אהלן, מה העניינים, קטן? בסדר גמור, מה נשמע? אני שמח סוף סוף להגיד לך, לא, מה יהיה, נראה מה יהיה, מה יהיה. אני שמח להגיד לך קודם כל שאפשר לדבר על זה. וואלה, איציק, הגיע הזמן. הגיע הזמן, איציק. הגיע הזמן, וואלה, באמת הגיע הזמן. הלכת ברחוב קצת עם ראש מורם אחרי כל מה שעשו לנו בשנים האחרונות, ואני יכול להגיד לך שמשחק נגד באר שבע זה צרת כוונות. אם אמרו שנגד בני יהודה זה היה יותר קל, אז בסדר. צרת כוונות למה, איציק? צרת כוונות לזה שהולכת להיות פה איזה דרך שונה קצת, איזה משהו שונה קצת באוויר. לא צריך כבר לחשוב על שאנחנו גדולים, אבל אפשר כבר לראות נגד באר שבע כבר שזה כבר מגמה.
הוא לוקח שינוי, שינת, הוא הקשיב קצת, אולי הוא לא הקשיב, או שהוא ראה גם את הדרך הזאת של השלוש הוא בלמים. הוא עקב אחרי מכבי חיפה לא מעט, לא מעט זמן, ואני חושב ש... שגדולה של אנשים ושל מאמן במיוחד, ומה שאני אהבתי אצל מרקו, ואני אגיד לך בצורה כנה, אתה יודע, הייתה לא מעט ביקורת על הסגל הזה, אני תמיד אמרתי, אוקיי, זה לא סגל אליפות, אבל עם כל הכבוד לצוות ההולנדי, שאין כאלה שפך פה מיליונים עליהם, צריך להוציא מהחבר'ה ליותר. והגיע מרקו, עם כל החוכמה שלו, ועם כל הצניעות, ועם כל השקט, ווואלה, מוציא מהם יותר. וככה צריך, והוא עושה את זה כמו תותח. והוא לא רץ לקהל, ולא משתולל, ולא זה, והוא עושה את זה בצניעות. עכשיו, עוד דבר שאני רוצה לדבר איתך עליו, אתה כן. פשוט היית בחופשה, ולא רציתי לעלות על זה, כי כן. מה שקורה, גם דורון, גם איציק אהרונוביץ', לגבי זה ידובה סומה, אני אין לי קשר לשחקן. סומה? אני רק אוקיי. יכול להגיד לך, אין לי קשר לשחקן, היה איזה, עלה איזה אוהד אוקיי, שהוא אוקיי. אמר, הוא קשור אליו, לא קשור אליו, אני מכיר, אתה בכלל, אין כן. לי קשר אליו בכלל, כן. אני יכול להגיד לך דבר אחד, כן. שהוא הגיע ובאימונים ולא נתנו לו לשחק בזה, ואמרו שאין לו מספיק מושר, אז דורון עלה לשידור ואמר לך, קטן, זה חתיכת שחקן, זה חתיכת שחקן, זה מה שהאוהדים רוצים לראות. שמע, זה מה שסיפרו לדורון באימונים, אך כל מיני שחקנים לא ואנשים מסביב. הוא אומר, אני עומד שם במשחק ולא לא מבין איך לא משתפים אותו, ואיציק אהרונוביץ' אומר לך, שחקן, וזה כל אחד בא אומר שחקן, פתאום, לא נותנים לו לשחק, לא פה, לא שם, תראה, אני באימונים בשידור. שחקן כתרגל, שחקן זה, חלס. אני אגיד לך משהו. כן. אני ראיתי אותו, אני הייתי באימונים, כמה אימונים, אני ראיתי אותו, וגם במשחקית, אתה יכולת לראות שמדובר בשחקן, הוא מקבל את הכדור, הוא יודע ישר ללכת לעומק, יודע לשחק. הוא לא רלוונטי כבר, איציק. איציק הוא לא רלוונטי. אבל. הוא לא רלוונטי. אתה יודע, היו פה לא מעט מחדלים עם כל מיני זרים שבאו והלכו ולא הסתדרו, אז אני חושב שהוא אחד מהם, אני לא חושב שהוא בתוכניות להמשך. בואו נסתכל על הדברים הטובים, הרבה דברים טובים יש, ואחד הדברים שלי הכי עושה טוב, זה שנבנה פה בסיס לשנים הבאות. יש פה חבר'ה צעירים שלוקחים את ההזדמנות בשני ידיים. יש פה מאמן שהם רוצים מהם, שהם מכיר אותם, שאני רואה את אופרי הרד ואת רז מאיר ואת הוואל ואת וייסמן ואת נטע ואת חפשי, וואלה, אני לא צריך יותר. תקשיב, אופרי הרד זה פשוט אהבה לעיניים. אתה יודע מה מעצבן אותי אצל אופרי הרד? שהוא כל כך הרבה זמן פה וכל כך הרבה מאמנים עצמו עיניים. ופחדו לתת לילד את ההזדמנות, והוא חתיכת ילד גבר, שמעבר לזה שהוא גבר, הוא גם חתיכת שחקן, הוא אינטליגנט, והוא לא מפחד. איציק, שמע. אתה לא שחקן הגנה היית, אבל הוא הכי טוב בשלישייה. איציק, איציק, עצור, אתה יודע איזה גליצ'ים הייתי עושה, זה לא שחקן הגנה. אתה יודע, איציק, אם השופטים לא עושים לי כבוד, כל משחק אני מקבל אדום. טוב, לא משנה. איציק, שיהיה יאללה, לסיום. כשהוא עולה בקו שמאל ותוקף, הוא כל הזמן מנסה להעביר את הכדור לצד ימין, שזה מה שקצת מפריע בצד שמאל. אני לא, אני חולק עליך. אני אין לי שום טענה לרז מאיר. אני חושב שרז מאיר עושה עבודה פנטסטית. אתה לא יכול לצפות... הוא עושה יותר מה שהוא יכול. איציק, איציק, אתה לא יכול לצפות לכל דבר שיהיה מושלם. גם הבוקה שעולה 200 פעם, מתוך 200 הרבות, 190 הוא בא אותם ליציא הצפוני. אז בוא לא נתבלבל. רז מאיר, יש לי המון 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 אספקט לילד הזה. אני חושב שהוא עושה עבודה מדהימה. איציק, תודה רבה לך. חביב להמשיך. אוהבים אותך, קטן. תודה, ביי, איציק, ביי, ביי. אתה מבין? רז מאיר, באמת, אני חושב שהוא שוחט מעצמו את המקסימום. ממש. אני רואה אותו, אתה יודע, אנחנו היינו שחקנים, אני רואה את הבחור, אתה רואה את הפנים שלו, את השפת גוף, אתה רואה את הרעב, ואני כל כך אוהב שהילד הזה, וואלה, אמרת את המילה הנכונה, בא אתמול יותר, נפסק בביטחון, אם זה השחקן זר, וואי, כולם מתעלפים פה. ראית גם את אופרי הרד אתמול, עוד שנייה ליאורי איתנו על הקו, אבל... אתה ראית אתמול, היה איזה חילוץ של אופרי הרד, נתנו כדור עומק, והוא פשוט לקח את הכדור, והתקדם איתו בביטחון קדימה. לא ראיתי את זה 7 שנים במכבי חיפה. ליאור, מה קורה? צהריים טובים. הלאה. טוב, לעלות, שנעשה כמה פעמים לעלות במצבים ותקופות קשות. עכשיו אני עולה בתקופה מאוד שמחה. וואלה, ליאור, אני חייב להגיד לך משהו. אתה יודע, אני כותב טורים בוואן. לגידי ליפקין. עכשיו, אני, יש לי כל כך בעיה עם התורים האלו, אני אספר לך, לא צריך להגיד לך מה העדה שלי והאהבה שלי למכבי חיפה. ואתה יודע איזה בסה לכתוב טור שמכבי חיפה מפסידה? שמע, אתה לא מבין איזה בסה זה לבוא ביום ראשון ולבנות תוכנית על הפסד. ועוד תוכנית על הדברים הלא טובים. סוף סוף גם אני יושב בקפה פה בבוקר עם אהרונוביץ' ועם בן פורד ודולב כשהוא איתנו. ואתה יודע איזה כיף. ליאור, אתה לא מאמין. אנחנו באופוריה. אתמול כתבתי את הטור, אתה יודע, עם השיניים ככה בקטנה. איזה כיף זה, זה תענוג. זה דבר משוגע, באמת הצעירים שלנו עושים את כל כולם. רז מאיר, נטע, נטע הוכיח, קודם כל הוא הביא שער היסטורי, פשוט היסטורי לטרנר.
תראה, מעבר לשער, אני רואה את השערים האלה כבונוס. גם השער של שלומי אזולאי הוא בונוס, ותכף אני אגיד מה אני חושב על שלומי. אבל בקטע של נטע, אני חושב שהוא עושה עבודה מדהימה. מה שמנג'ק עושה מבחינתי זה שערוריה. אני לא אוהב את זה שהוא מפקיר אותו באמצע, אני לא אוהב את זה שהוא לא עוזר לו. אני מרגיש הרבה פעמים ראש קטן, אני במקום מרקו. זה המשחק של מרקו. לא, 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 לא. ליאור, אני אומר לך שלא, זה לא תוכנית המשחק. אני הייתי מזעזע את מנג'ק. בגדול, נטע לביא עושה עבודה של 2-3 שחקנים במרכז השדה. ללא ספק, ככה הוא בנה אותו. וזהו, זה באמת הרגע המאושר כרגע של הקבוצה. לא רוצים שזה יפסיק. הלוואי, הלוואי. רוצים שבוע ברעננה. הלוואי. ונקבל לטוב. לפני רעננה יש ביום רביעי גביע. כן, בסכנין. מכבי חיפה הפועל סכנין. חשוב. יגיעו מוכנים, אני בטוח. ליאור, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה. תודה. מה שרציתי להגיד לשלומי אזולאי, אתה יודע, שלומי בכל זאת, היה קפטן הקבוצה, פתאום מוצא את עצמו בחוץ, סיטואציה לא פשוטה בכלל, אבל בא בחור לאימונים, מתאמן, תומך בשחקנים, נשאר גבר, לא מעקם פרצוף, נכנס אתמול לסגול. אני מאמין בקרמה, אני מאמין בדברים, תעשה טוב, תקבל טוב. ואני אהבתי את ההתנהלות שלו, ואני מקווה שהוא ימשיך ככה, זה לא קל להיות בחוץ, אבל הוא נלחם על המקום שלו כמו גבר. מה קורה, משה? משה ירד לנו מהקו. אהלן. משה איתנו, מה העניינים? אהלן, מה נשמע? בסדר גמור, תודה. צהריים טובים. צהריים טובים, כן משה. וואלה, הייתי אתמול בטרנר, ואני פשוט שעת רגשות מדהימה. מה שמרקו ולבול עשה במועדון הזה, זה באמת, מילה במילה, מה שיניב קדן אמר, הפך את המועדון ב-180 מעלות. מדהים, הגנה פנטסטית. התקפה פנטסטית. חוסר מזל עם החמצות פה ושם, זה חלק מהמשחק, אבל העיקר הנקודות, העיקר... משה, אתה יודע, אתה יודע, אני אשתף אותך, אני אתמול בבית, ראיתי את המשחק, בדיוק באתי מחול, ישר ישבתי לראות את המשחק. זה יניב, נכון? מה? זה יניב, כן. אתה יודע מה אני אהבתי? אתה יודע מה אני אהבתי? אהבתי את המחויבות, אהבתי גם את הביטחון. אני בשנים האחרונות, שתף אותי, אולי בהרגשה שלך, אולי אני טועה, הרגשתי שמכבי חיפה בא למשחקים מסוימים, ולא מאמינה בעצמה. וזה היה משגע אותי, זה היה מטריף אותי, אתה יודע למה? אתה יודע למה? אני גדלתי במועדון, גם היינו משחקים מול מנצ'סטר ועם אולימפיאקוס, לא משנה עם מי. נכון, שהיו שחקנים אחרים. משה, אני חייב להגיד לך, ונכון שזו תקופה אחרת ושחקנים אחרים, אבל אני גדלתי במקום שלי השרישו ותמיד האמנו שלא משנה מול מי אתה משחק, אתה בא לנצח. והיו לי תחושה שדיברו פה על מקום 5-6, על בינוניות. זה הטריף את המוח, ופתאום אני רואה את מכבי חיפה אתמול, מגיע לטרנר, ומרקו בלבול עומד לך על הקווים עם הידיים שולבות, ושחקנים לא מפחדים. באים לשחק כדורגל, וזה דברים שהיו חסרים מכל כך הרבה זמן. אתה מבין? כי המאמן כל כך מבסוט שהקבוצה עובדת כמו שצריך, ואז זה. ברוך השם, סוף סוף הדברים. סוף סוף הדברים השתנו. ספר לי קצת על האווירה ביציאה. וואלה, האווירה מדהימה. הארגון של הקופים עדיין לא ראיתי אותו בהמוניו, אבל ראיתי אוהדים באמת, באים, עודדים, שמחים והכל. וואלה, היום יש כאן מולדת וזה... מזל טוב, מזל טוב. תודה, יניב. בן כמה אתה? 26, איזה קצת. חלמתי ביום שישי בלילה, שביום שבת ננצח אותם בטרנר. חלמתי שזה אפשרי. כל הכבוד. אבל אני חושב, יד על הלב, מכבי חיפה, צריכה להמשיך בקונספט של השחקנים הצעירים, ופה ושם, אתה יודע, להביא זר 2-3 גג מקסימום המתאימים. אני חושב שמרקו מאוד מאמין בחבר'ה הצעירים שיש לו, הוא נותן להם, הוא מאמין בהם, הוא מאמין שזה יימשך ככה עוד תקופה ארוכה. משה, משפט לסיום. גם מה שאמרתם על שלומי אזולאי, באמת שחקן מדהים, אני מת עליו, שחקן ענק, נכנס מהספסל ונותן תוצרת מדהימה, מקריב את השחקנים, גורם לקהל לעודד את השחקנים עוד יותר וזה. ועוד משפט קצר אם אני יכול. לסיום, כן. אני זוכר את שלומי ארביטמן כחלוץ מדהים במכבי חיפה. אוקיי. אם היה אפשר לתת לו עונה, 2, לכבודו, לתת לו תעודת הוקרה, לתת לו הישג במועדון כמו מכבי חיפה שהוא הפקיע 28 שערים וחלוץ מדהים, ויבוא בברכה, כי הוא שחקן בחסד עליון, נתן 28 שערים. משה, תודה רבה לך. אנחנו חייבים להמשיך. תודה, ימים. תודה, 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 משה. נעבור לאבי. מה העניינים, אבי? בסדר, מה העניינים? בסדר, גמור, מה שלומך? בסדר. קודם, אתה תותח. תודה, אבי. תותח, כן. תותח, חבל על הזמן שאתה לא ממשיך במכבי חיפה, ואתה שדרן 10. תודה, אבי, כן. ו... כן, מה, דבר איתי קצת כדורגל. 37 שנה. יפה, 37 שנה, כן.
ומכבי חיפה, שממתי שבועלבול הגיע, היא ממשיכה להיות קבוצה 10, חבל על הזמן מה שהיה 7 שנים רעות, אבל הקבוצה השתנתה, אין ספק שמרקו שינה את האווירה, שינה את הקבוצה מבחינה מקצועית, מבחינת המחויבות. סוף סוף יש קצת נחת, רואים קבוצה אחרת. בטח, כל הכבוד למכבי חיפה, שהיא תמשיך ככה. אני מאוד מקווה. אבי, תודה רבה לך שהיית לשידור. גם לך. תודה. תודה. ואתה 10. תודה, תודה רבה לך, אבי, תודה. אנחנו חייבים למהר. אלן שחר. צהריים טובים, יניב. שחר, מה העניינים? נעלמת בזמן האחרון. האמת שניסיתי כמה פעמים לעלות לשידור במדברים הלא כל כך טובים. אני אוהב לשמוע אותך, שחר. אני אוהב לשמוע אותך, נעלמת לי. האמת היא שגם היה לנו די קשה לעלות. אני אגיד לך את האמת. היה פה גם טירוף. התחילה קצת מחאה והיינו בדרך להתפוררות. היה פה גם טירוף של כל כך הרבה ילדים. זה היה נראה לא טוב. ראינו כבר השחורות, ראינו דברים לא טובים. אוקיי. אני היום רוצה מה שנקרא לדבר על כמה נושאים. יאללה, בוא נרוץ שחר. כמה שאפשר הכי מהר. יאללה, כן. קודם כל אני רוצה להגיד תודה גדולה ליאנקל'ה שחר. כן. דבר ראשון, אני חושב שהוא חוזר לאובי הקורה. הוא מחזיר את המועדון, את הבית שלו, את הבית שלו, את השחקנים, שחקני הנוער והילדים. אני מאמין שיש היום אמירה של המועדון, גם כלפי עופרי ירד. אני מאמין שיש אמירה חדה וברורה שמכבי חיפה כאן כדי להישאר. אני רואה שיאנקל'ה שחר מתווה פה דרך. אני מאוד מקווה שאנחנו לא באופוריה יותר מדי. יש לנו משחק באמצע השבוע. ויש לנו עוד עונה ארוכה. אני מאמין שאפשר השנה להחזיר את מכבי חיפה. קודם כל לזירות אירופאיות, דבר שזה חשוב מאוד למועדון בסדר כזה של מכבי חיפה. ואני חושב שצריך עכשיו, וזה הזמן הכי נכון לדעתי, קודם כל להכניס שקט, לא להחתים פה שחקנים, בלי שום יומרות, אלא אם כן באמת הולכים לבנות פה קבוצה לשנים הבאות. ואם מדברים על קבוצה לשנים הבאות, אני חושב, אני היום בדעה שצריך להביא שחקנים לאופן נקודתי בלבד. לדעתי צריך להביא מגן שמאלי, מגן ימני, סליחה, וטלף טוואטחה חייב לחזור למועדון. זה פשוט... שמה, שחר, אנחנו לדעתי קצת... זה התזמון, לדעתי זה התזמון הנכון ביותר. שחר. ואני חושב שליאור רפאלו, okay. עכשיו... צריך להדביק את החברים הצעירים שלנו, את הילדים האלה, okay. שיהיה להם כמו שלך היה שחקנים, וכשאתה עלית בזמנו נכון. למכבי חיפה, גם מהנוער היו לך שחקנים שמשכו אותך קדימה. שמה, זה שחר. הזמן הנכון לעשות את זה. אני מקבל את הדברים שאתה אומר, אני חייב להגיד לך לגבי העניין הזה של הצעירים, אתה יודע, בתוכניות קודמות, בתחילת השנה, אני ישבתי פה וכל הזמן דיברתי וצעקתי לכל מה שקשור לצוות ההולנדי, שאם אני ינקלה, אני יוצא בהודעה חד משמעית, ואומר, אני הולך להצעיר את הקבוצה, לוקח 7-8 שחקנים צעירים, בונה סביבם את המועדון, ומרוויח פה שלד לשנים הבאות. אלה דברים שכל הזמן אמרתי וצעקתי פה, אותם תוכנית אחרי תוכנית, ואתה יודע, וכולם, אף אחד לא הסכים איתי. אמרו לי בפירוש, תקשיב, זה לא יעבוד, זה לא ילך, צריך להביא לפה הרבה כוכבים, צריך להביא זרים טובים, ישראלים טובים, אבל לא. אני חושב, וכל הזמן אמרתי, שיש פה חבר'ה טובים, שאפשר סביבם לבנות את הדברים. אם אתה לא רוצה אליפות, תן לחבר'ה הצעירים האלה, שבעתיד נרוויח פה בסיס טוב. מכבי חיפה איבדה את הזהות שלה בשנים האחרונות, איבדה את המהות שלה, את מה שהמועדון הזה מכיר, על מה שאני גדלתי, ודרך הצעירים האלה, דרך מרקו בלבול, דרך מה שקורה היום, אתה יכול להרוויח את זה בחזרה. ואני מקווה מאוד ומתפלל שימשיכו בדרך הזאת, שבשנים הבאות יהיה פה שלד בבסיס חזק, שידרוס פה את הליגה. שחר, אנחנו חייבים לסיים. תודה רבה לך, שחר. כן. תודה, שחר. תודה, שחר. תודה. בן, לפני שאתה עובר לרגע המקסים, אתה זוכר שכל תוכנית, הייתי אומר, בוא נציר את הקבוצה, צאו בהצהרה, תגידו, בוא נבחר, ניקח 7-8, נבנה סביבם ונלך על זה. ברור שאני זוכר. סוף סוף זה קורה, אבל אתה יודע למה זה לא קרה? אתה יודע... אתה יודע למה זה לא קרה? אני שואל אותך שאלה. למה? למה זה לא קרה? למה? נתפלא עליך, למה זה לא קרה? בגלל שאני צעק. אתה לא חד היום, אלא לנו לא, הרגע המקסים, לך. זה היה טוב, זה היה טוב. הפסקתי להגיד את זה, זה קרה. אתה לא חד מספיק, בן פורט. הפתעת אותי עכשיו. למה, ומה הפתעת? לא, זה היה, לא, חיכיתי לאיזו תשובה, פתאום אמרת, כי אני אמרתי, נפתח לי. לא. טוב, אתה צריך לבחור זוכה, אתה איתי? אני תמיד בוחר, כן. אז יאללה, יש לנו את האופציה הראשונה של ניב, שאומר שהרגע המקסים היה שבירת המנחוס והניצחון ענק בבאר שבע אחרי כמעט עשור. זה ניב. יש לנו אופציה שנייה של יהודה, שאומר, הרגע המקסים שלי בסוף המשחק בחדר ההלבשה, לראות גם את השחקנים שלא משחקים חוגגים, חדר ההלבשה מגובש, ירוק עולה. ואופציה אחרונה של גיא, שאומר שנטע לוי הוא הקפטן, כובש בטרנר במשחק מעולה ומנשק את הסמל. וואי, קשה. יפה. אהבתי את הנשיקה של הסמל, אהבתי גם את השחקנים שלא משחקים חוגגים, אבל אני אהיה בנשק את הסמל. לא, רגע, מה אתה אומר, אבירם?
מה אתה אומר? אני אומר השני, כל השחקנים בחדר הלבשה, השמחה הזו. כן? כן. באמת, אני חושב את הסמל, הוא ריגש אותי עם הנשיקה הזאת של הסמל. נשיקות אנחנו רואים כל הזמן. לא, אבל סוף סוף יש חלק שלך. שמישהו שאפשר להאמין לו שמנשק את הסמל. זה לא שעכשיו... מה, נטע? מנשק את הסמל? כן. יאללה, אז גיא, ברכות. זה היה לי אמיתי מאוד, הנשיקה הזאת של הסמל. אז גיא, אתה זוכה מאיתנו בארוחה זוגית במסעדת מקסים, המוכרת ואהובה בחיפה, רק נגיד, במסעדת מקסים משיקים תפריט חדש מזרחי וים תיכוני טעים במיוחד. המסעדה ממוקמת על חוף הים, הבילוי המושלם לערב, מסעדת מקסים, מתחם תחנת דלק, שדרות ההגנה 8, חיפה, ברכות, גיא. פרסומות? קטן בשתיים. פרסומות וחוזרים. התוכנית משודרת בחסות. מהיום ההמבורגר של בלק מגיע אליכם עד הבית. שירות משלוחים חדש של בלק. להזמנות חייגו כוכבית 3538. בלק, אל תתאפק. איפה יוסי? התוכנית מתחילה, הוא עדיין לא הגיע. הוא חייג. יוסי, מה קורה אחי? איפה אתה? התוכנית מתחילה עוד רגע. לא, אתם לא מבינים. נתקעתי פה אחרי מסעית. זו! אחרי מסעית זבל. השבוע, האזינו לתוכנית הבוקר של רדיו חיפה, ספרו לנו על החוויות שלכם מנסיעות בכבישים ותוכלו לזכות בגיפט קארד על סך 200 שקלים לרכישה בחנויות מובחרות, מתנת וולבו חיפה שמקיימת אירוע מחירות מטורף ב-17 ו-18 בינואר. וולבו, דרך יפו 137 חיפה. איזה בוקר. תוכנית הבוקר של רדיו חיפה, ראשון עד חמישי ב-7 בבוקר. ארבעה צמיגים ב-600 שקלים בלבד? מבצע מטורף באוטו דיפו. ארבעה צמיגים לרכב רק ב-600 שקלים, כולל ההתקנה ואיזון. אל תחמיצו, כי כשמדובר בצמיגים, סומכים רק על אוטו דיפו. טירוף עד יום שלישי בכל המחלקות בשקם אלקטריק. מוצר שני בחצי מחיר. שקם אלקטריק, בטוח שקם איתה. דוקטור, הכל ירוק סביבי, הקיר ירוק, הקפה ירוק, אפילו אתה ירוק. עברת משהו לאחרונה? אני עוברת לאזורים צמרות נהריה. תכניסו ירוק לחיים שלכם. אזורים צמרות נהריה. דירות במחירי פריסל עם פארק פרטי ומועדון דיירים. חייגו, כוכבית 5161. שבולט מתניעה את 2019 עם הצעות מימון ייחודיות על כל הדגמים ולזמן מוגבל. ספארק, טראקס, אקווינוקס וטראברס. עכשיו באולמות התצוגה. לפרטים חייגו כוכבית 3505. כפוף לתנאי החברה. אל תצא נעל! יריד הנעליים הגדול בסינמול. TNT, זברה, קוליד ספרינג, גריז, טו גו ועוד עד 99 שקלים. רק השבוע ורק בסינמול לב המפרץ. כפוף לתקנון. חדש מביסוצקי, גם חליטה וגם פירות למשנוש. איזה מוש! עמיתי מועדון חבר, דגמי מיצובישי 2019 בהטבות ייחודיות השמורות רק לכם. ימים אחרונים למבצע, פרטים במיצובישי, כוכבית 3151, או באתר מועדון חבר. זה הכל בשבילך, חבר. דלתות בבית, בטוח לבריח. רק בוובי בשתי דקות תקבלו עד 7 הצעות שונות ותוכלו לחסוך עד 30% על ביטוח הרכב שלכם. לפרטים חייגו כוכבית 2744. וובי, משווים וקונים ביטוח. רק בשתי דקות. התוכנית משודרת בחסות. מהיום ההמבורגר של בלק מגיע אליכם עד הבית. שירות משלוחים חדש של בלק. להזמנות חייגו כוכבית 3538. בלק, אל תתאפק. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן! חזרנו, בן פורת, הבמאי שלך. יאללה, בוא נגיד צהריים טובים לבועז, אלן בועז. צהריים טובים. בוא נראה אם אתה התעוררת חד היום לקראת המשחק ביום שלישי של מכבי נתניה נגד באר שבע, רק נעבור על החוקים שנייה אחת לפני. אני עומד לשאול אותך שלוש שאלות בנושא גביע המדינה. במידה וענית על שתיים, לקחת את הפרס. מוכן? מוכן.
מוכן. יאללה, שאלה ראשונה. אני אגיד ככה, שתי שאלות ראשונות אמריקאיות, שאלה שלישית נכון, לא נכון, נקווה שלא נגיע לשאלה השלישית. שאלה ראשונה, למי יש יותר זכויות בגביע המדינה? א', באר שבע, ב', מכבי נתניה, ג', אותו הדבר. מכבי נתניה. לצערי אתה טועה, התשובה הנכונה היא אותו הדבר, שחייה ושחייה לכל אחת מהקבוצות. לא נורא, יש לך עוד אפשרות. שאלה טריקית. כל השאלות פה הן טריקיות. בועז, שאלה שנייה, כמה שחקנים עברו בין שתי הקבוצות, מבאר שבע לנתניה ומנתניה לבאר שבע בעונה האחרונה? אופציה ראשונה 3, אופציה שנייה 2, אופציה שלישית 1. 1. אך, בועז, בועז, בועז. דיה סבא, לא? דיה סבא וגיא מלמד, עבר מבאר שבע, ולצערי, ענית לא נכון על שתי שאלות, ואנחנו לא יכולים לתת לך את הפרס, בועז. לא נורא, פעם אחרת. אני מתנצל. תודה רבה, בועז. תודה לכם. שמע, שאלת את בועז שאלות? מה, אני אפילו יודע את התשובות שלהם. יודע. לא יודע. לא יודע? לא, מאיפה יודע כמה שחיות? מה זה? אתה מעלה בן אדם שלא לתת לו את ההמבורגר? תעלה אותו לשאלות שאתה כן תתן לו את ההמבורגר. צריך להפגין. מי ישב על השאלות? אני. אתה עולב? אני. אתה. צריך להפגין ידע. תן לבן אדם, בן אדם כבר עולה. תן לו להרוויח בכל מקרה, שיהיה לו לבריאות. שלא יגיד, עליתי לקטן, לא נתנו לי. למה האווירה הזאת? יש פה מישהי בשבוע האחרון שלה שמכתיבה את חוקי המשחק, קוראים לה שרון קליש ארין. אתה יודע. היא סימנה לי משם, הוא ענה לא נכון. הוא ענה לא נכון. אתה רוצה? היא חוסכת לרדיו. אתה רוצה? היא חוסכת. זה לא יאומן. אבל אתה יודע שדווקא בשבוע האחרון שלה, אני מגלה פה שרון היום, הכי רגועה, הכי נוחה. בטח. הכי מחויכת, הכי שלווה. אבל לרגע היה לה ספק שאני עומד להגיד לו, אם תענה בשאלה הבאה נכון, כי היא סימנה לי משהו, לא, לא, לא. אבל היא אמרה שהיא לא מתערבת איתו. לא, זה היה חשוב לה שנשמור את ה... אתה יודע מה אני מרגיש? שגם שהיא תעזוב, היא תמיד תהיה פה. אתה מכיר את האנשים האלה שעוזבים והם תמיד נמצאים? הלוואי, הלוואי. כמה זמן נשאר לנו, אבירם? עוד דקה ועשרים. אתה יודע, אני מקבל הודעות בטלפונים מאוהדי מכבי חיפה, אתמול אחרי המשחק, אחרי הטור, אחרי כל מה שקורה. אתה לא מבין איזה אנשים מאושרים. איזה כיף לשמוע. ירד לאנשים, ירדה להם אבן מהלב. תשמע, אני... כל בן אדם שמדבר איתי, אומר לי, כיף לי. יש לי אוויר. לפעמים בא לי לקרוא פה לאנשים שעברו בבקרים שלנו אחרי ימי שבת שאנחנו יושבים. הם לא מבינים מה אנחנו אומרים, שאנחנו מגיעים לפה ביום ראשון אחרי הפסדים ויושבים ואומרים, אין לנו חשק. אתה יודע כמה פעמים בחיים שלי. אין לנו חשק אחרי הפסד לעלות ולדבר ולעלות ולחשוב עם מי ועל מה. כמה פעמים בחיים שלי שאלו אותי, מה יהיה? מה יהיה? עכשיו אני אגיד לך, אני יודע מה יהיה. אבל מה שאני שמח, שבסופו של דבר באמת הגיע מישהו, ואני אף פעם לא אסתיר את מה שאני חושב, שאני אוהב. ומרקו בלבול, אני מכיר אותו שנים, שחקתי איתו, שחקתי נגדו, כבן נגדי אדום ברמת גן, כמעט שבר לי את הרגל, אבל לא משנה. אוהב אותו, אני אוהב את הדרך שלו, אני אוהב את השקט שלו, אני אוהב את החוכמה שלו. לא מעט אנשים תמיד אומרים, מרקו מעופף. לא קריזמטי, לא זה. קריזמה לא בא לידי ביטוי תמיד בצעקות, בבולגריות, באגרסיביות. יש לא מעט אנשים קריזמטיים שהקריזמה שלהם באה לידי ביטוי גם בשקט שלהם, בחוכמה שלהם. מרקו בלבול, שלא תטעה, בן, הגיע למועדון מאוד מאוד לא פשוט. הוא לא צריך להתמודד פה רק עם דברים מקצועיים, יש כל כך הרבה דברים מסביב, שהוא יודע איך לטפל בהם, שהוא יודע איך לחתוך אותם ואיך לסדר אותם. אני מתפלל שהוא ימשיך לנצח, שהוא ימשיך לעשות דברים טובים, כי ככה הוא יצבור כוח לשנות דברים במועדון. ועדיין צריך לשנות דברים במועדון. ואני כל כך שמח בשביל מרקו בלבול, ואני שמח בשביל כל אותם חבר'ה צעירים, שהיום מקבלים את ההזדמנות, כי אני יודע מה זה להיות צעיר במכבי חיפה. אני גם יודע מהחבר'ה האלה מרגישים למועדון, מה הם מרגישים לקהל. מכבי חיפה, בשביל לחזור לגדולתה, ויקח לה זמן, צריכה לבנות בסיס. והבסיס שנבנה היום זה חבר'ה של ילדים שיודעים איפה הם שחקים. זה חבר'ה שהם יוצאים לטרנר, והם רואים 1,600-2,000 צופים, ולא שולחים אותם הביתה בוכים. זה חבר'ה שעולים לך למשחק, שאופרי ארד עולה למשחק, הוא ירד שרוט. שנטע עולה לשחק, הוא ירד עם דם. אלה חבר'ה שיחזירו לך את הכבוד, ואתה צריך להחזיר את הכבוד, ומכבי חיפה עושה בשכל, והלוואי, אלוהים שומע אותי, שיתנו למרקו להמשיך את הדרך הזו. חברים, אנחנו צריכים לסיים. תודה רבה לכולם, אנחנו ניפגש מחר. ביי.